שלום חברים. כאן כאמור פידל קסטרו. מה שלומכם ידידיי? אתם זוכרים אותי מהפרקים הקודמים שדיברתי פה על הדיקטטורה הקובנית שאני כדיקטטור אכזר עשיתי. אז אני רוצה, היום יש הפגנות בירושלים, מפחדים מהרפורמה המשפטית של כבוד חבר הכנסת שר משפטים יריב לוין. אנחנו כמובן וכאמור אנחנו נלמד אותו מה זה דיקטטורה. כן, זאת דיקטטורה כנגד דיקטטורה. כשאני עשיתי את המהפכה בקובה כנגד הבטיסטה, אז אני אמרתי לתושבים, חברים, אנחנו דיקטטורה כנגד דיקטטורה. אנחנו נריד שלום לעם עם סיגרים קובנים וסלסה קובנית, אבל זה לא צנוע. ובכן רבותיי, כאן פידל קסטרו, אנחנו מחכים לצעדת המיליונים שתבוא כנגד הדיקטטורה. אבל אנחנו בראשות פידל קסטרו פה, נארגן פה ונלמד את החבר'ה, נסביר להם, נחנך אותם מחדש, ונסביר להם מה זאת דיקטטורה אמיתית, כנגד ה... כנגד, מה כנגד? אף אחד לא כנגד. כולם בעד, אנחנו בעד, בעד הדיקטטור. זאת דיקטטורת הכנסת, כנגד הדיקטטור, אהרון ברק, כן? המכונה בפי הכל, הדיקטטור הגדול. אני רואה שלא באו מספיק צועדים, הנה יש שם כמה צועדים עם דגלי. טוב, יש לומר ולציין שהם לפחות לא מביאים דגלי פלסטיני. אז תגידו לכולם שהדיקטטור האכזר כאן קם לתחייה, פידל קסטרו פה יעשה פה מהפכה קובנית עם דגלים קובנים. איפה הדגלים הקובנים? יש לנו בדגל של קובה כחול ולבן. זה דומה לכם, הישראלים, לדגל שלכם. אבל יש גם את האדום והכוכב, ואני החלפתי את הכוכב בדגל משיח, כי הרצון הוא משיח, צדקנו, כי זו המלכות האמיתית של העולם. יום טוב לכם.